בסופר זה יקר מאוד, ולא תמיד אנחנו יכולים לקנות מה שאנחנו רוצים. אנחנו פה היום, כמה ימים לפני חג השבועות, עם ארגון הנפלא חסדי נעמי, בשיתוף עם המחלה לשוטרים. ומה אנחנו רואים פה? מוצרי חלב, לא רק דברים בסיסיים, אלא דברים מכובדים של החג לניצולי שואה. אנשים ש... באו מכלום, שלא היה להם כלום, ולצערנו לא כל כך זוכים אותה במדינה שלנו. חיבור לקהילה זה חלק מהעבודה שלי. ברגע שהודעתי גם למחלקה שאנחנו הולכים לעזור באריזות ובחלוקה, כולם נרתמו למעשה. זה סבא שלי, הוא חוגג 100. אם באמת יש ניצולי שואה שלא שומעים אותם, אין בידם להשיג דברים מינימליים. דווקא בימים האלה אנחנו מרגישים את התמיכה הגדולה ומרגשת של חסדי נעמי. תודה רבה, חג שבועות שמח.